אהלן חברים, כאן טל בורשטיין, מאמן ראשי בשחקן אמיתי. והיום אני רוצה לדבר איתכם על היורסטפ. היורסטפ, אשר בעבר היה מכונה צעד וחצי יוגוסלבי, הינו צעד וחצי מאוד יעיל ואפקטיבי, אשר נותן לנו כמתקיף אפשרות לשנות את מסלול החדירה ממש ברגע האחרון, וכך לעבור מגן אשר מנסה לעצור לנו את החדירה לסל. שימו לב לשינוי הקצב ולצעד הראשון המהיר מאוד, אשר גורם למגן לזוז לכיוון אליו הוא חושב שנחדור, ואז לצעד השני אשר מתבצע לרוחב, ולרוב יהיה גם ארוך יותר ועוזר לנו ליצור מרחק מהמגן ולעבור אותו. הכדור חייב לעבור במהירות מצד לצד וקרוב לגוף או מעל הראש. בשביל לשלוט בסיומת זו דרושות יכולות טכניות ואתלטיות ברמה גבוהה מאוד, לכן חשוב להתחיל להתאמן ולתרגל אותה כמה שיותר מוקדם. אז שיהיה בהצלחה ויאללה לעבודה.